מי שלומד תורה, רבותיי, לומד שליטה עצמית. אנשים לומדים הגנה עצמית, הכל עצמית, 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 ומה משהו אחד? שליטה עצמית? לא לומדים. הפוך. מי שעשה לך משהו, תשבור אותו, תפוצץ אותו, תקרא אותו, תראה לו מה זה. אישה בעלה מתגרשת ממנו, תראי לו, תקראי אותו בבית משפט. איפה הלכתם? רבותיי, אנשים מתגרשות מהמללים את הבעל שלהם. מה לא? זה היה בעלך, את טיפשה, זה אבא של הילדים שלך. הם יכולים להשקיע מיליונים רק לקרוע את השני. לקרוע את השני. אני דיברתי השבוע עם פקח בעירייה. אחד מהחבר'ה שלנו אומר לי, הרב, אתה לא מאמין. אני בא לבתים, שכנה בנתה איזה משהו, השכנה מעליה מתלוננת למה היא בנתה. אומר לה, גברת, אבל את בנית בלי... אני בא אליה, אני אומר לה, את בנית בלי רישיון. ואם יבואו, יחריב, אולי שלך, שלך גם ישברו. אז שתקי, אני הולך כאילו לא הייתי פה. לא! לא! שישברו גם לה וגם לי. הא? אומר לה, זה גם הוצאות משפט, זה גם כנס, זה גם כל הכסף שהשקעת. לא מעניין אותי, שישברו לה, לא אכפת לי, שישברו גם לי. היית מה זה קנאי? זה אדם שלא עובד על עצמו, זה אדם, תסלחו לי על הביטוי, מכוער. מה העניין? מה העניין? מה כואב לך מה שיש לשני, ריבונו של עולם? גם לי, גם לה לא יהיה. קראנו פרשת שבוע האחרונה בהפטרה, עם משפט שלמה, שהיא לקחה, האמא שלקחה את הילד המת, ושמה אצל השנייה, ושמה אצלה את הילד החי. אז שלמה המלך אומר, טוב, תביאו, תגזרו את הילד לשניים. חוכמת שלמה. אז האמא האמיתית אומר, האמא הרשעית שהיא לא אמו, כן, כן, תגזרו, גם לי, גם לה לא יהיה. אבל אמא האמיתית אומרת, לא, אל תגזרו, תנו לה אותו, תנו לה אותו. או, זה אמא שלו. היא מרחמת, זו אמא שלו. זו הקנאית. אתם הבנתם, אבל מה יש... אנשים מבינים רק את הסיפור, איזה חוכמה של שלמה. אני מבין עוד משהו מתחת לשורות. אתם ראיתם מה האישה הזאת רצתה? היא רצתה שיהיה לה ילד או לא? לא, היא רצתה שלשנייה לא יהיה. מאיפה הראיה? היא הסכימה שיגזרו אותו. אם את רוצה אותו, למה את מסכימה? כי מה שאני רציתי זה שלי יהיה ולה לא יהיה, אבל במקסימום שלא לי ולה לא יהיה.